רשת ב' של כל ישראל. כל החדשות, השידור הציבורי שלכם ובשבילכם. היום הזה, יומן הערב ברשת ב'. זו הייתה הגאווה הישראלית בשנגחאי, ועכשיו גאווה ישראלית אחרת. פסטיבל טומורולנד למוזיקה אלקטרונית התקיים בסוף השבוע בבלגיה. מיטב הדי-ג'ייז בעולם כבשו את הבמות וגם את הקהל, ובמקביל אצלנו, באצטדיון ארנה בירושלים, על הפרקט רקדו 10,000 איש. שלום לאיתן גור שלנו, איש כל ישראל. ערב טוב. איך היה? כן, 10,000 רוקדים באוויר, לא רואים דבר כזה כל יום. האירוע מרגש במיוחד, כיוון שעל הבמה הופיעו כאן די-ג'ייז ישראלים, דור דקל ותומר מייזנר, אבל לאחר מכן הופיעו הדי-ג'ייז בבלגיה, זה הוקרן על המסך, הם לא היו באולם, והתחושה הייתה שהם מופיעים באולם. גם הסאונד, גם התאורה המדויקת של טומורולנד היו שם כמו שזה קורה בעולם, ודגלים של ישראל מתנוססים בבלגיה, על המסך זה מוקרן לירושלים, ופשוט אווירה עולמית. אגב, זה הוקרן בשש מדינות ברחבי העולם, בו זמנית, אמש. זה פשוט היה אירוע היסטורי והיסטרי ליצירה האלקטרונית הישראלית. אז בוא נשמע דברים שאמר לך הדי-ג'יי הישראלי, דור דקל, שהופיע אתמול בבלגיה. זה מרגיש מטורף, ראית את הבמה, זה באמת הבמה הכי יפה שנראתה כאן בישראל, במה ברמה בינלאומית. עשינו את זה בטרנס, אנחנו כבר שם המון המון שנים, אנחנו די שולטים בסצנה בטרנס. האומנים הישראלים של הטרנס הם הכי גדולים בעולם. יש גם אומנים של האוס וטקנו שהם מאוד מאוד מצליחים בעולם, וזה כיף שיהיה קצת גם במה שנקרא ה-EDM, המוזיקה המסחרית יותר, שיהיה גם שם נציגות ישראלית, זה אחלה. ואיתן, אני מבינה שביום שישי בפארק ראשון לציון הופיע די-ג'יי הבינלאומי אביצ'י. כן, זה אירוע שהתקיים, למעשה הוא חלק מסיבוב הופעות הפרידה. אביצ'י החליט שהוא מסיים את הקריירה, וזהו די-ג'יי עם שם עולמי ענק. היו שם כמה תקלות, הוא הגיע באיחור של שעתיים, היו די-ג'ייז ישראלים שחיממו אותו. דרך אגב, צמד ג'טפייר, חשוב שנזכיר אותם, הם הופיעו בטומורולנד יום לפני כן, ביום חמישי, שתביני מה התרחש, טסו לישראל והופיעו גם באירוע של אביצ'י. אז אנחנו ממש, מה שנקרא, הסצנה האלקטרונית הישראלית מסובבת עולם. על המפה. לגמרי. טומורולנד, פסטיבל מוזיקה אלקטרונית, התקיים בבלגיה וגם פה בישראל, אוקרן, ואנחנו על המפה. איתן גור, תודה רבה לך על הדיווח. תודה לכם, ערב טוב.